מהפכה סביבתית תתרחש דרך חינוך, דרך שיתוף הציבור ודרך הקניית הערכים והחשיבה הנכונה, החשיבה לא אגואיסטית אלא החשיבה אלטרואיסטית, שהערכים האלו של טבע, נוף, סביבה, הים ששייך לכולנו וצריך לשמור על גישה פתוחה ושוויונית לכלל הציבור אליו, וגם לדאוג לכך שהוא יהיה נקי וראוי ושהוא ימשיך להיות בדיוק כפי שהטבע או בורא עולם, כל אחד כפי שהוא בוחר, העניק לנו אותו. המהפכה הזאת תקרה רק דרך החינוך. ולכן זה היה השבוע השני למינויי, הגעתי לכאן לפני שנה, אני מגיע לכאן השנה ואני אמשיך בעזרת השם, אם אני אמשיך להיות שר, אני אמשיך להגיע לכאן כל שנה, כי אני חושב שהפעילות של אגודת זבולון, של קייק פורול, של צופי ים יפו, של כל מי שעוסק בשיתוף הציבור, של לקיחת הדור הצעיר, לא רק הדור הצעיר, כי למעשה הרי אנחנו כולנו יודעים, מי שחווה את הטבע, מי שחווה את הים והוא מרגיש את זה ממש בגופו, הוא לא יהיה מסוגל אחר כך לא לפגוע בו וגם לא לראות או להישאר אדיש לפגיעה בו. ואתם עושים את הפעילות הזו, זה מה שאנחנו מציינים כאן היום, זו פעילות חשובה כמובן, כי היא מעלה את זה לסדר היום הציבורי בשבוע אחד שבו אתם עושים מאמץ מיוחד לאורך חופי המדינה, אבל צריך לזכור שאתם עושים את זה כל השנה, ובזכות הפעילות הזו המעגלים מתרחבים. אנחנו השנה... וואי, איזה שוט. תזיז את המשות, זה אחלה. מה שעשית עכשיו עם המשות, נכנסתי לפרנד, זה הגדול. לא, להפך, אני חסר לי, זה טוב. כל הזמן, תתחילו מכאן. רואים את הכדורים הלבנים של רפאל. בסדר בה? מה אתם מנקים את אם אנחנו רואים איזה בית ספר אתם? עד בגורדון. זה מצלמה. כן. אתה נראה את זה באינטרנט? זה כבר באינטרנט. בחדשות? תיכנסו לאתר שלנו. חותרים לים נקי. תגלגלו חותרים לים נקי, תמצאו את זה. זה לטלוויזיה? זה לטלוויזיה הפרטית שלנו. תגיד, עכשיו זה זה מה שעושה את זה יפה. דרך אגב זה HD, השאלות המקצוע. זה HD באיכות של HD. כנס לזה, תראה. לימור, את רוצה להגיד משהו לאומה על ההגה של הצונאמי? כן, מיועדת לעבודה במים. מה זה מוסר? עכשיו ראו את זה במים? אבל לא רציתי... לא, היא התפקחה איתי. היא אומרת לי, אתם עוד לא מקבלים את הרוח. מה? למה? תראה איזה ים. לא כולם צריכים להמשיך איתי. אני רוצה רק אחד שימשיך איתי. תסביק לי. למה? מה פתאום? ברור, גם שאני רוצה גם. על הטנדר יש בטוח.
להיכנס שם. שהוא רק אתמול התחיל. ומה בעצם היה לנו? חבורה של אנשים מכל שכבות החברה הישראלית, מגיל 20 ועד 60, שחברו למסע אתגרי שמטרתו לעורר מודעות לזיהום הים בפרט ולנושא הסביבתי ככלל. עזבנו כולנו את חיי היום-יום, מי לשבוע ומי לימים ספורים, וחיינו במשך כשבוע כקבוצה הומוגנית שמורכבת מפרטים כל כך שונים. אנשי תקשורת, אדריכלים, אנשי עסקים, אנשי צבא, תעשייה אווירית, מדריכי כושר ונדלניסטים, יועצים ארגוניים וכאלה שגולשים בים בכל רגע פנוי מזמנם, צעירים מקסימים ומיוחדים מצופי הים, וילד אחד בן 10, שראיתם אותו, שחתר כמו אחרון המבוגרים, אם לא טוב מהם, ושיגע את כולנו באמרותיו השנונות וחוצפתו הישראלית. דרך אגב, אני לא זוכר ששמעתי אותו מתלונן ולא פעם אחת. אבל עבורי, הדבר שאנצור ואקח עמי הלאה, הם אותם שותפיי למסע שמוגדרים כנכים או כבעלי מוגבלויות. מעולם לא התנסיתי בשהות ממושכת עם נכים, שאנו כחברה נוטים להדביק להם תוויות. גיליתי שאני הוא המוגבל בתפיסתי אותם, כי הם עשו כל מה שאני עשיתי וללא שום הנחות, ובמיוחד שבתה את ליבי היכרותי עם שחר תמיר, עיוור מלידה. וכולנו התייחסנו אליו כעוד אחד מהחבר'ה.